מי שיודע, לשמוח. כתבה ריקי זקן. מי שיודע לשמוח יכול להתקרב. מי שיודע להבין, לב. מי שיודע להקשיב הוא יקר, הוא חביב. והוא צועד לו בקלילות, תמיד יש לו סבלנות, והוא מביט בסקרנות. מי שיודע להתבונן מבחין לו בכם, הוא קרוב, הוא חבר, הוא לא סתם אומר. והוא פוצח ברון ברגע נכון, מאיר כלנית ישנה, כי הגיע העונה. מי שיודע לשמוח צוחק בכל הכוח, כי הוא המנצח. חבר שמח תמיד משמח. כתבה ריקי זקן. חברי חושב עליי מחשבות טובות, חברי יודע לאהוב. בימים ובלילות חברי חושב עליי מחשבות טובות, הוא חושב איך לשמח אותי בכל מצב. ויש לו דרכים מיוחדות. אפילו פעם אחת הוא שר לי שיר על חצב. ואני אוהב שירים, אני אוהב את חברי הטוב והמרשים. כי תמיד תמיד הוא מצליח בבת אחת, בין רגע, אותי לשמח. והוא לא צריך להתאמץ, הוא מגיע מחייך. ואת השאר אני שוכח. בבת אחת, בין רגע, אני מחייך אליו בחזרה. אז אל תשכח, גם אתה. חייך לחבר ותראה איך. בבת אחת, בין רגע, הוא יחייך אליך בחזרה. פרחים שמחים. כתבה ריקי זקן. כשהפרחים שמחים, גם אני שמח. ואם חלפתי ליד פרח עצוב, אנסה שהעצב ילך ולא ישוב. ואם החלוף ליד פרח בודד, אנסה להיות חבר מעודד.
ואם אפגוש בדרך פרח מבולבל אשר איבד את דרכו. אבקש שיסכים שאלך יחד איתו. נוכל להיות החברים הכי טובים, בדרך נחליט. קוראים לזה שמחה, כתבה ריקי זקן. כשהפה מחייך, גם העיניים מחייכות, גם האף פתאום שמח, האוזניים גם שמחות. כי כשהפה מחייך, כל הגוף מצטרף. חחחח, קוראים לזה שמחה. כשהפה מחייך, גם השמש מאירה, גם השמש שמחה, כאשר אתה שמח. כשהפה מחייך, הרגליים רוקדות, ידיים מחבקות, ורואים לך את הגומות. חחחח, קוראים לזה שמחה. בוקר מחייך, כתבה ריקי זקן. הבוקר שלך מחייך כאשר אתה מחייך. לא שואל למה ואיך, אתה רק מחייך. הבוקר מחייך לו כך פתאום, באיזה מין יום. אתה מחייך אל הבוקר היום. מחייך אל הבוקר, מתעורר. הבוקר מחייך, לא עוצר. פתאום, באיזה מין יום, אתה מחליט מהיום. כל יום חיוך של בוקר גם תלבש, והבוקר יחייך כל יום חדש. להיות שמח, כתבה ריקי זקן. אתה רוצה להיות שמח, והאושר בא בורח, קורץ ממגלשה, אך הברך התנגשה. במי, במה, לא יודע. אתה רוצה להיות שמח, והאושר בא בורח, מריח מתוך פרח, אך האצבע נתקרה. והפרח כה יפה, לא נראה שהוא דוקר. אתה ממהר למקום אחר.
להיות שמח ולדעת להיזהר. שיר אבו דבו, כתבה ריקי וקן. בודה בודה, בודה בו, אהבה, אבו אבו. מלאו כיסים, תודה. מלאו כיסים, ברכה. בודה בודה, בודה בו, סליחה, אבו אבו, יחד ידיים שלבו. זה פשוט לשיר, בודה בו, אהבה, אבו אבו. בודה בודה, בודה בו, אהבה, אבו אבו. קול שמח, כתבה ריקי זקן. יש לי קול בראש שאומר כל הזמן שאני שמח. יש לי קול בראש בכל זמן ובכל מקום. יש לי בראש קול ורק אני שומע אותו. רק שלי, מין קול פנימי שכל הזמן מזכיר שאני שמח. יש לי קול בלב בכל זמן ובכל מקום. יש לי קול בלב אומר שאני אוהב, ורק אני שומע אותו. הוא רק שלי, עם קול פנימי שכל הזמן מזכיר שאני שמח. לבד יכול אתה בעצמך להקשיב מה מספר הקול הפנימי שלך. להקשיב ללבך האומר לך שאתה שמח. חבר וחברה, כתבה ריקי זקן. ביום אביבי זה קרה, פגשתי חברה והיא סיפרה שהיא אוהבת אותי. איזה כיף, וכך קרה, גילתה לי חברה שהיא אוהבת אותי. דגדגה לי את הבטן וקצת את הסנטר. יצאנו יחד לחצר. היא כתפה פרח, אמרה זהו פרח לחבר, והיא צחקה וחיכתה שגם אני אספר. ביום אביבי זה קרה, פגשתי חברה וסיפרתי לה אני בעצמי שאני אוהב אותה עד עננים. היא תמיד מחייכת כשאני אומר לה
שאני אוהב אותה. אז אני אומר לה כל יום, לפחות פעמיים, שאני אוהב עד השמיים. כמו דג במים, כמו ציפור בשמיים, כתבה ריקי וקם. אני יודע לעוף בתוך המים, כמו ציפור שעפה בשמיים. אני עף, יש לי כנפיים, יושב גבוה על כתפיים. קרן שמש את פניי מנשקת, שלום שמש מותק, ומשם צולל לעומק. ובעומק שקט אחר, דג עובר, ואי אפשר לשמוע מה אתה אומר. אתה קורא לי, בוא נרוץ כאן, מסביב. ובעומק שקט אחר, דג עובר, ואי אפשר לשמוע מה אתה אומר. אתה מחכה שיחזור מן הצלילה, ונשיר יחד שיר נפלא. יחד אנחנו אור גדול, כתבה ריקי וקן. יחד נתחבר יד ביד, חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד נשיר כל ראשון, כל שני, יחד, אף אחד איננו משני. יחד נתחבר, יד ביד, חברה וחבר, יחד נשיר, יחד נעיר. יחד, אנחנו אור גדול, יחד, אף אחד עלינו לא יכול. יחד, החושך לא מפחיד, לא מסתיר. יחד, זה לזו, נעיר. יד ביד, נתחבר. יד ביד, חברה וחבר. יחד, אנחנו אור גדול. יחד, אף אחד עלינו לא יכול. יחד.